רוצה לגדול במדינת ישראל ואני לא יושב ולומד תורה, אז המקום שלי הוא במקום אחד. ללכת לצבא ולתרום. להיות חלק מהדבר הזה, לא רק בשביל ציונות ומדינת ישראל, אלא גם בשביל עצמי. לבנות את האני העצמי שלי, הדרך הכי טובה לנער שלא מוצא את עצמו בשום מסגרת. זה ללכת ופשוט לעשות את הצעד הזה ולהתגייס לצבא, כי הדבר הזה תורם לבן אדם ברמה האישית יותר ממה שהרבה דברים אחרים יתרמו לו, יותר מ-200 שקל לשעה בפיצה. גדלתי בבית חרדי, קלאסי, ירושלמי, בשכונת פגי, אחר כך עברנו עם המשפחה לשכונת רמות. עד גיל 18 הייתי כמו כל ילד חרדי שלא מוצא את מקומו בעולם הישיבות. פה זה עובד בפיצה, פה זה עובד בהגברות, פה זה עובד בכל מיני כאלה דברים. גיל 18 וחצי התגייסתי לנצח יהודה, מה שהיה אז בזמנו נחל חרדי. טירונות, אימון מתקדם, קורס מקים, לוחם תקופה, מק של מחזור נובמבר 2006. סיימתי איתם את ההכשרה, סיימתי איתם 4 חודשים של קו והכל. הייתי רס"פ מסייעת, אחר כך הייתי רס"פ מפקדה, קורס נגדי משמעת, רס"ר משמעת של מגמת נצח יהודה בבא"ח כפיר. סך הכל 8 שנים שירות צבאי. אז זה קודם כל, לפני שתורמים למדינה, לפני שאתה תורם לכל החברה, עזוב מדינה, חברה, מערכת, לצבא, לפני שמדברים על כל הדברים האלה שהם חשובים, זה לבחור עצמו הרבה יותר חשוב. הגוף שדחף להקמה של הדבר הזה זה רבנים. חבר'ה שהם אנשי חינוך, הרבנים האלה, שהתעסקו עם נוער. וזו הייתה הראייה שלהם. זה מסגרת מאוד איכותית בצבא, זה גדוד מאוד מאותר, מבחינת צל"ש רמטכ"ל, זה מבחינת השתתפות בפעילות מבצעית. הם תופסים את הגזרות הכי חמות היום, ביהודה ושומרון. אז כמו שהם איכותיים ברמה המקצועית של החיילות, שהם חיילים טובים, לראות אותם אחרי מסע. מסיימים בתפילת ערבית, אבל לראות באמת תפילת ערבית. זה עבודת השם. לראות שהספר תורה יורד לשטח בשני וחמישי, ומקפידים לקרוא בתורה בתפילת שחרית, בלי כל מיני בוא נעשה מנחה קצרה, או בוא נעשה תפילה קצרה, או בוא נקצר פה ובוא נעגל שם. את כל הפינות האלה, והכל עובד כמו שצריך. איך הראש הישיבה היה אומר? מרדי כזך. זה הדבר הכי מדהים שיכול להיות. משרד הביטחון עוזר בכל הפן של עזרה שצריך. יש שם אנשים טובים שעוזרים. לא יעבור יום שחייל מנצח יהודה לא ייפגש ביועץ חינוכי, אברך, רב, מישהו שיבוא וייתן לו את המילה הטובה, את התפיחה על השכם, את העידוד, את האברך שיבוא וילמד איתו. השירות הצבאי של חייל מנצח יהודה הוא 2 שירות ככל החיילים, ושנת משימה, שזה בונוס. הבונוס של שנת המשימה היא שאתה בעצם או הולך לפן של מכינה קדם אקדמאית, שבעצם נותן לך את השנה הכנה, חוסך לעצמך שנה באזרחות אחר כך ללכת וללמוד מקצוע מכובד, או שאתה הולך למקצועות טכניים. היום אני מתעסק בתחום שנקרא הנגשת מבנים לבעלי מוגבלויות. הקמתי חברה שבעצם נותנת את השירות הזה של ההנגשה. עובדי החברה הם בוגרי נצח יהודה. ברוך השם, אני מבסוט כל יום ויום שאני פוגש אותם בעבודה. זה חבר'ה באמת איכותיים. אתה רואה אנשים יראי שמיים עובדים.